לכן אמור אם אתה לא בריתי שלום. מה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ואין. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ואין. אדוני מלך, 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 מן הכיסא מכובד הרב אליהו לגני. זה הכיסא של אליהו, זכור אותו משעתך. הרב אליעזר לדני. הרב אליעזר לדני, זה הכיסא של אליהו, זכור אותו. משועתך כיבידי אליי, כבר משלם על המצודנו עשיתי. אליהו מלאך הברית, הנה שלך לפניך. עמוד על ימיני וסומכני, סעס אנוכי למדר את יונצה של הרב, אשרי תבחר אותכם לשכון חצריך. מסנדקאות מכובד הסבא, הרב אלון, הרב אלון אברהם. Thank you.